הרופאים אומרים שהמחלה שלו צריך להיות בבית חולים. הוא שקרוב לבית חולים. ואז הילד ימות. וחמסה פלסטיני. אהלן יאו. אהלן יאו. אהלן יאו. זה הקוראן. כמו ליהוד יש תורה. עד הקוראן. עד המוסלמי אתה צריך לדעת מה זה. למה? כי אתה מוסלמי, אתה ערבי. אני לא ערבי. מה אתה? רוסי. מה? בדיוק מנהל. רוסי.